גבירותיי ורבותיי, עכשיו ברשותכם, תרשו לי להציג את שר האוצר, האיש שעומד בראש מפלגת הציונות הדתית, שעשה את כל הדרכים בפוליטיקה עד לאחת הפסגות שלו בינתיים. אי אפשר לדעת איפה זה ייגמר. קבלו בבקשה את האחד והיחיד, סמוטריץ' בצלאל, שיש לו היום יום הולדת! היום יום הולדת, היום יום... בוא תביא שלום, בוא תביא שלום, שב עכשיו. קודם כל, אני שמח שאתם חוגגים לי בעברית. אה, שמו לנו מוזיקה. יוד באדר. אתם שומעים את המוזיקה באולפן, או שרק אני שומע באוזניה? רק אתה שומע. אתה תמיד שומע מוזיקה. אני והקהל בבית, טוב. תמיד שומע קולות. גבירותיי ורבותיי, תרשו לנו להציג את שר האוצר, שלום לך, ערב טוב. מה שלומך? שלומי, ברוך השם. טוב, כן, עובדים קשה, מביאים הישגים, שמחים. יש צדדים יותר קשים, יותר מורכבים. אבל אני חושב שבסך הכל, זאת ממשלה באמת טובה. יש לי תסכולים על הרבה מאוד דברים, בביטחון, בהתנהלות שלנו מול הטרור הערבי. אני חושב שהמעצרים המנהליים ששר הביטחון גלנט חתם עליהם היום אחרי שבית המשפט שחרר, הם לא תקינים לחלוטין בדמוקרטיה, כמו שלא מעלים על הדעת להשתמש בהם מול, אני יודע מה, משפחות פשע או עבריינות אחרת, אז גם פשיעה לאומנית היא פשיעה והיא צריך לטפל בה, והיא כמובן לא בסדר, ואסור לתת לה טיפת לגיטימציה. אבל מדינה דמוקרטית מתמודדת איתה בכלים הדמוקרטיים שלה, ולא בצורה כל כך דרקונית ולא דמוקרטית. אבל אני חושב שמהצד השני, אני לא זוכר ממשלה. אתה יודע מה? לא, אני לא זוכר. עשרות שנים לא הייתה ממשלה כזאת, שקיבלה סוף סוף החלטה להסדיר את כל ההתיישבות הצעירה ביהודה ושומרון, עם ב-day one, ביום הראשון, הקמה של 9 יישובים חדשים. ממשלה שהעבירה את המטה, אני חושב, הכי גדולה בשנים האחרונות, ויש לנו כמובן מטה נוספת שמתוכננת. מטה זה מועצת התכנון העליוני, כן, 10,000 יחידות כמעט. ממשלה שמקזזת פעמיים כספי טרור לרשות הפלסטינית. אני קיזזתי למעלה מ-140 מיליון שקלים והעברתי אותם ישירות למשפחות של נפגעי טרור, מה שלא קרה בממשלות קודמות. ממשלה, אני חושב, שמטפלת יפה בכלכלה, בתוך אתגר לא פשוט של משבר בינלאומי. העברנו תקציב טוב, תקציב אחראי, מוטה צמיחה, שמרנו על המסגרות. חתמנו היום על הסכם עם ההסתדרות. אני לא האמנתי שתוך פחות מחודש, במשא ומתן שקט, בלי סכסוכי עבודה, בלי שביתות, באמת הסכם טוב, אגב, אמרתי את זה היום במסיבת העיתונאים, הסכם שמאזן בצורה פנטסטית בין הצרכים של המשק והצורך להיאבק באינפלציה, להחזיר אותה חזרה לטווח היעד שלה ולהשאיר אותה שם, לבין הצורך באמת לתת לעובדים את מה שמגיע להם. הסכם, אני חושב, כמעט הכי זולים מאז קום המדינה, זה הסכם שנפרס כמעט 10 שנים, הרי מ-2018 לא היה הסכם, לוקח אותנו 5 שנים קדימה של שקט עם שורה של מנגנונים. אתם נותנים שם 6,000 שקל לכל עובד במגזר הציבורי, חוץ מהבכירים. אנחנו נותנים מענק לפני פסח, כן, אני חוזר ואומר, 5 שנים אחורה לא היה הסכם שכר, עובדים כמעט... כל עובד במגזר הציבורי מקבל 6,000 שקל לפסח? ידידי היקר, זה מאות אלפי עובדים, כן, גם... 600,000. וגם בשלטון הציבורי, סליחה, בשלטון המקומי. ברובם, אגב, לא עשירים גדולים ולא מתפרנסים שכר גבוה, שתשלום המשכנתא שלהם עלה ושיוקר המחיה שלהם עולה. ההסכם הזה זוכה לתמיכה מוחלטת של הנגיד, מה שאומר שהוא לא מעודד אינפלציה, הוא תואם את המדיניות שלנו, ואגב, אמרתי ואני אומר אין ספור פעמים. התרומה הכי גדולה שלנו לאזרחי ישראל ולעובדים ולמשפחות שלהם זה לבלום את האינפלציה ולהוריד אותה חזרה לטווח נורמלי, כדי לשמור על ערך הכסף ולמנוע את העלייה ביוקר המחיה. יצרנו הסכם שהוא עונה למדיניות הזאת ולתנאים האלה באמת הכי מאוזן שיכול להיות, ובשקט וטוב. אני חושב שאנחנו באמת עושים דברים טובים. תשמע, בוא, יש המון דברים שאנחנו רוצים לדבר, ותכף ניתן גם לפאנל לשאול. רגע, אבל לא דיברנו כמובן על הרפורמה המשפטית, שהיא בעיניי... תכף נדבר כמובן גם על הרפורמה המשפטית. משנה מצב... אבל בוא נתחיל עם האוצר. אתה שר האוצר, אתה פעם ראשונה מתראיין מאז הבחירות, לא רצית עד אחרי התקציב לדבר, והנה אתה פה. ואני פה, ראיון ראשון בערוץ 14, וצריך לומר את זה, כיוון שהפרגון הזה, אני חושב, אתם ראויים לו. מצב התקשורת במדינת ישראל, תראו, הרבה שנים הוא כבר בלתי נסבל. כשמסתכלים על מה שקורה בשבועות, בחודשים האחרונים, זה שובר את כל השיאים. אין בישראל תקשורת כמעט. צריך לומר את האמת. קמפיין מתוזמן, מתואם, שקרי, דמגוגי, מסית, מפחיד, חסר אחריות, שמוכן לשרוף כאן את המדינה. איך אומרים, מה שווה המדינה אם אנחנו שולטים בה? אל תבוא רק קודם כל לערוץ 14, ותודה שאתה בא אלינו ראשון, ואנחנו מעריכים את זה, אבל אולי צריך שהשרים והחברי כנסת יפסיקו ללכת אליהם בכלל. קודם כל זו דילמה, זו דילמה, אבל בסוף אנחנו צריכים לדבר לעם ישראל כולו. אז הרייטינג שלכם עולה, וזה טוב, כי אתם עושים עבודה טובה, ואתם מקצועיים ואובייקטיביים, ואתם בעיקר מדברים את הערכים שעליהם צריכה להיות מושתתת מדינת ישראל. יש לצערנו אנשים שעדיין צופים במקומות אחרים, אנחנו צריכים לתווך להם את האמת שלנו, אנחנו צריכים להסביר להם, תראה, צריך לעשות הבחנה מאוד ברורה בתוך מתנגדי הרפורמה והמפגינים, בין הרוב
שבעיניי הוא ציוני ופטריוט ואחראי, ויש לו חששות, וצריך להקשיב לחששות האלה ולתת להם תשובות טובות, ואתם יודעים, אני אומר את זה לאורך כל הדרך, שאני גם בעד הידברות, אני גם מוכן בדברים מסוימים להגיע לפשרות כדי שיהיו פה איזה גבולות גזרה שכולם יודעים לחיות בתוכם כעם אחד, כמדינה אחת. אני לא מוכן בשום פנים ואופן לוותר על ליבת הרפורמה. אנחנו הרי, תראה, זה לא כמו אריק שרון, שלפני הבחירות אמר דין נצרים כדין תל אביב, ורגע אחרי הבחירות הלך וגירש את המתיישבים מגוש קטיף. אנחנו שמנו את הדברים על השולחן, השקנו תוכנית חוק וצדק לפני הבחירות. הכל היה ברור, הכל היה מפורט. כל המפלגות של הקואליציה התחייבו על זה, קיבלנו מנדט לבצע. תכף נדבר על הרפורמה. אבל אפשר וצריך לדבר, רגע, לבין אינו, לבין קבוצה אנרכיסטית, מסוכנת, שמוכנה באמת לשרוף את המדינה. אתה יודע למה? כי היא לא מוכנה להשלים עם ההפסד. זה תסכול ומרמור של לפיד ושל אחרים, אנשים שמוכנים. שמעתי שאתמול יאיר לפיד אמר, סוג של קרא לתעשיינים להוציא את המפעלים מפה להודו ולירדן. לירדן וטורקיה. הבן אדם הפך לפעיל BDS נקודה. אנשים שמסוגלים, ראיינתם קודם את אשת ראש הממשלה, לא היה דבר כזה בתולדות הדמוקרטיה הישראלית. אנשים שעושים מצור סביב אשת ראש הממשלה, במשך שעות, באלימות, בכללות, בבולגריות, זה אובדן דרך. ואתה יודע מה, אינון? אני רוצה לקרוא, לרוב השפוי והאחראי והציוני בתוך המוחים האלה, שעוד פעם, להם אני מקשיב, איתם אני מדבר, ואני גם שומע את החששות, ואמרתי, אני חושב שאנחנו רוצים להפיק את החששות, ולכן אני גם הולך לכלי התקשורת האחרים בעזרת השם. אבל אני רוצה לקרוא להם, תהיו אמיצים, תתנערו לחלוטין, ותוקיעו את העשבים השוטים האלה, את היאיר גולנים, ואהוד ברקים, ואהוד אולמרטים, ודן חלוצים. ולאן אנחנו שעומדים בראשם? אלה, לא, אני לא חושב ככה. אני חושב שאלה טרמפיסטים. אגב, כמו יאיר לפיד. אתה יודע, הם אומרים לי, רוב האנשים שאני מדבר איתם, בכלכלה ובמקומות, אומרים, תקשיב, הם לא מייצגים אותנו. אין לנו מנהיגות. אלה טרמפיסטים, ואלדד אולי בא מהמחנה הזה ידע להגיד, שתופסים טרמפ על המחאה הזאת, אוקיי, כדי לעשות הון פוליטי. אבל בצלאל, אתה נכנס לתוך הדברים, ויש לך המון להגיד, ואתה רוצה, ובכל זאת אני רוצה להתחיל, אם תרשה לי, רבע שעה אחרי שהתחלנו, להתחיל ביוקר המחיה. אוקיי? עם כל הרפורמה וכל הביטחון, בוא, אתה שר האוצר. לאנשים יקר פה. נכון. לאנשים יקר מאוד. ויש אנשים שלא, הרבה אנשים שלא גורמים את החודש. מה קורה עם זה? אתה צודק. ולכן אנחנו עובדים מאוד קשה. יש צעדים בטווח המיידי, כמו הטיפול בדלק, כמו החשמל, שאנחנו אוטוטו מסיימים, אני מקווה את המהלך ונצליח. לא חשוב, אני לא רוצה עכשיו להרחיב, לא רציתי להיות פופוליצי, לזרוק שם כסף פנימה, עשינו את זה באיזו התייעלות נכונה בתוך משק החשמל, לא לפגוע במנגנונים הקיימים. אבל יש דברים מיידיים שאנחנו מטפלים בהם. יש דברים שהם בטווחים קצת יותר ארוכים. תראה, אנחנו מביאים עכשיו בתקציב הערכה של נקודות זיכוי 6 עד 12, הגדלה שלהם ל-13 עד 18, על כל ילד בגיל 18, כל הורה עובד יקבל תוספת נקודת זיכוי, זה שווה כמעט 3,000, 2,800 ומשהו שקלים בשנה לכל הורה. אנחנו מגבשים באמת חבילה גדולה. אני חושב שהמענק עכשיו שיקבלו חלק גדול מהעובדים הוא חשוב מאוד. תוספות השכר, עוד פעם, שהן מאוזנות מאוד, לא מתדלקות לנו את האינפלציה, אבל כן עוזרות לאנשים לסגור את החודש. אנחנו בשיח מתמיד ונפקח על הבנקים. אני באופן אישי נפגש עם מנהלי הבנקים כדי לטפל בפריסה ארוכה יותר. אתם עושים משהו שונה, בריבית. אתם עושים משהו שונה שיוציא את האנשים האלה, שיוריד פה את האינפלציה. אתה הולך להציל את המשק אחרי מה שראינו פה כל השנים עם האינפלציה שעולה ועולה ועולה, ונהיה פה כמעט פיצוץ גלקטי? קודם כל, בעשור האחרון היינו בסביבה אינפלציונית מאוד מאוד נמוכה, ולכן גם בריבית כמעט אפס, זה לא המצב. יש, הייתה שנה מאוד קשה, ב-22, אינפלציה גדולה שגרמה באמת לעליית מחירים. המשימה הראשונה שלי זה לבלום אותה. ואנחנו צריכים פה שהמדיניות הפיסקלית תהיה מתואמת עם המדיניות המוניטרית של בנק ישראל. הצפי כרגע, שאיפשהו באזור אפריל, האינפלציה תתחיל להתמתן. היעד שלנו מדבר על בין 2.6, 2.7 לסיים את השנה הזאת. אגב, זה לא רק היעד שלנו, תסתכלו, כשמסתכלים על הפער, ונכון, בין האג"ח הצמוד לאג"ח הלא צמוד, 2.6, 2.7, שוק ההון מעריך את האינפלציה שלנו בסוף השנה בערך בשיעורים האלה, כך גם קרן המטבע, כך גם ה-OECD, כך גם בנק ישראל, זה האתגר. ובשביל זה, ינון, צריך תקציב מרוסן שעומד במסגרות, הגדרנו את ה-484 מיליארד, כן, כלל ההוצאה, לא לחרוג מזה, למרות שאנחנו רחוקים מיד הגירעון, אבל אנחנו לא מתדלקים את האינפלציה, ולכן בהסכם עם ההסתדרות עמדתי על זה שלא נפרוץ את הגבולות, וידעתי בדיוק כמה כסף וכמה אחוזים אנחנו יכולים לתת בתוך תוספת השכר, ומה עם הרפורמה? בלי לתדלק את האינפלציה. מה עם הרפורמה וכל התבלה וכל האיומים של משבר במשק? אז רק ברשותך עוד דבר אחד על יוקר המחיה, תראו, אני לא רוצה עכשיו, אפשר לתת הצעה שלמה מאיפה יוקר המחיה במדינת ישראל, וזה נכון, אנחנו גדולים בצמיחה וגדולים בתמ"ג וכו', אנחנו חלשים בפריון ואנחנו הרבה יותר יקרים, ב-24% מלי ממוצע, תלוי באיזה מוצרים, מאשר מדינות אחרות שאליהן אנחנו רוצים להשתוות בעניין הזה, תופעה של הרבה מאוד שנים. הרבה מאוד מזה ריכוזיות, ואנחנו ניכנס חזק מאוד לתחום הריכוזיות במזון וברכב. חלק מהדברים אנחנו עושים כבר עכשיו, היה מי שאמר שנכנעתי לטייקונים, ליבואנים, כי הורדנו איזה סעיף, לא היה, לא נברא, הם לא נפגשו איתי בכלל, הם לא דיברו איתי. כן,
ראינו שלא היינו מספיק מדויקים, הולכים צעד אחורה, לומדים את זה יותר לעומק, איך להסדיר נכון את היחס בין היבואנים, יצרנים, משווקים, רשתות, סיפור לא פשוט. אנחנו מטפלים עכשיו בסוגיית הגנת הצומח, אתם מכירים את זה, אוקיי. שיעזור לנו לפתוח ליבוא. קפח, בבקשה. אז דיברנו רגע ככה במקרו, בוא נדבר במיקרו, כי ראיתי את הטיוטה שמשרד האוצר פרסם. בעניין של הריכוזיות והיעדר התחרות ידוע, כמו שאמרת, יש פה המון המון מונופולים, יש פה את דיפלומט ויוניליבר שמייבאים פה כמעט כל מה שזז. יש שנייה בתחום המזון, וכמובן יש את הקבוצות אינטרס, שוק החלב ומועצת הלול וכו'. א', בתקציב שראיתי בסעיף שלכם של היעדר התחרות, לא ראיתי זה משהו אופרטיבי יוצא דופן שממש ייצר איזשהו מפץ. זה שנייה, זה שאלה אחת. והשאלה השנייה שיותר חורה לי מזה, לא ראיתי שום סעיף לקידום הפריפריה, ראיתי רק דברים בכללי. רגע, שנייה. אולי לא ראיתי. לא, קודם כל, אז ממש לא ראית. יש המון פריפריה, גם בתוך התקציב וסדרי העדיפויות שלנו בהשקעות. כמו מה? וגם פה, בחוק עידוד השקעות הון, אנחנו הוספנו מאות מיליונים עכשיו, בסדר, דרך משרד הכלכלה לתעשיות בפריפריה, מכללות בפריפריה, עידוד תעסוקה בפריפריה. יש המון, אני אומר לך, אנחנו משקיעים מאות מיליונים, אגב, האתגר הזה של הגדלת שיעור ההשתתפות של אוכלוסיות שעדיין לא מספיק משתתפות בשוק התעסוקה, גברים חרדים, נשים ערביות, משקיעים בזה המון. הגדלת הפריון, פריון במדינת ישראל נמוך מאשר במדינות אחרות, הפריון לשעת עבודה, הרבה מאוד אלמנטים שנוגעים להשמה. תבלה במשק. רגע, אני רוצה אבל לדבר, אני כבר אתייחס, אני רוצה רגע לדבר על הסוגיה של הריכוזיות. תראה, הסרת חסמי יבוא, אנחנו ממשיכים ומאיצים את רפורמת היבוא. אנחנו מעגנים בחוק את התקנות האלה של הגנת הצומח עם המסלול הירוק, שיפתח לנו שערים באמת, בצורה משמעותית ליבוא. אנחנו מעריכים את התוקף של בשר מיובא, מ-90 יום ל-120 יום. אוקיי, מספיק עם הדוגמאות. זה היה אחד מחסמי היבוא המשק, של בשר. בצלאל, לאן הולך המשק עם הנושא של הרפורמה? אז אני אומר לך. אתה תומך גדול ברפורמה, אבל אתה שר האוצר, ואתה רואה את המכתבים של כל הכלכלנים, וכל הקולות מחוץ לארץ, וכל הזה, וכל התקשורת, וכולם על הראש שלך, אז מה אתה אומר? אני אומר ככה. ראשית כל, הכלכלה הישראלית חזקה ויציבה, והמספרים מדברים בעד עצמם, ומשקיעים בסוף מסתכלים על מספרים, זה אחד. תראה את פיץ', כמה הלכו עלינו אימים, פיץ' יורידו את הדירוג, שום דבר, לא אזהרה ולא נעליים, אני מציע לכולם לקרוא את הדוח שלהם, משאיר את הדירוג שלנו יציב וגבוה, מחלק יופי של ציונים לכלכלה הישראלית וגם למדיניות שלנו כממשלה. גם אני חושב שאם הדוח הזה נכתב אחרי הסכם השכר, מתייחסים שם לחוסר הוודאות ולחשש שהסכם השכר יפרוץ את המסגרות, היינו מקבלים שם גם ציונים לשבח. שם איזו הערה מאוד אינפורמטיבית על הרפורמה. הם אגב כותבים מפורש, הם לא מכירים את הרפורמה, הם לא יודעים להגיד את השלכותיה. למה? כי הם אנשים הגונים וישרים, והאנליסטים שלהם לא מדברים שטויות כמו הרבה מאוד אנשים אחרים. עכשיו תראה, יש לי הערכה גדולה לכלכלנים, אני לא חושב שהם משפטנים, אני חושב שמרובם לא מכירים בכלל את הרפורמה. אגב, יש גם הרבה מאוד כלכלנים אחרים שתומכים ברפורמה הזאת. בסדר? מי, אומן, היום פרסומה עצומה של 120 פרופסורים, זאת רק רשימה ראשונה, שתומכים. אתה יודע, ואתה מעלה את זה הרבה ברשתות, יש השתקה והפחדה מאוד גדולה של אנשים שתומכים ברפורמה. אני אגיד לך, אני נפגשתי שלשום עם קבוצה של 20 נציגים של קרנות השקעה ענקיות בארצות הברית ובאנגליה, משלחת של סיטי בנק. אנחנו עשינו הרי הנפקה של אג"ח ירוק לפני חודש, אני לא רוצה עכשיו להאריך בזה, אג"ח באמת הנפקה סופר דרמטית, כן, הנפקנו ב2 מיליארד, קיבלנו בקשות ל12 מיליארד דולר, כן, פי 6 ממה שבסוף אג"ח שהנפקנו. דרך ההנפקה המוצלחת הזאת, הצענו להם להביא כאן משלחת למדינת ישראל, הם היו כאן, נפגשו איתי, נפגשו עם ראש הממשלה, הם מאמינים במשק הישראלי, הם שמחים על המדינות הכלכלית האחרית שלנו. אז מה זה כל העצומות האלה? מה זה כל הכלכלנים האלה? אלה עצומות. תראה, יש פה 3 אלמנטים, בסדר? יש אנשים שמתנגדים לרפורמה ורותמים את הפרסטיז שלהם, בסדר, לגיטימי, זכותם, אני לא חושב שצריך להסתכל עליהם ככלכלנים, אלא כאנשים שמתנגדים לרפורמה, ושוב, זה הכי לגיטימי בעולם. 2, זה אנשים שרוצים לחרב את הכלכלה, ויודעים, אין הרבה כאלה, אבל הם מייצרים את התבהלה, הם מאוד רוצים שהנבואה הזאת תגשים את עצמה, ואז הם יגידו, אמרנו לכם, הכלכלה קורסת, זה יאיר לפיד ודומיו. ויש הרבה אחרים שבאמת מפחדים, למה? כי אין בישראל תקשורת, כי הם לא מסתכלים ערוץ 14. הם מסתכלים ערוצים אחרים, והם בטוחים שרגע אחרי הרפורמה לא נאפשר להם להוציא את הכסף שלהם. אתה לא מפחד על הכלכלה? אני לא מפחד על הכלכלה. אני לא מפחד על הכלכלה. אני אומר לך שאנחנו מנהלים את האירוע הזה. אנחנו משוחחים עם הבנקים, עם קרנות ההשקעה, אנחנו משוחחים עם סוכנויות הדירוג. אנחנו בעיקר מתנהלים נכון. אמרתי, אנחנו מנהלים מדיניות פיסקלית, כלכלית נכונה. אנחנו מביאים שורה של רפורמות שיעודדו צמיחה ויעיצו את המשק ויטפלו בלא מעט כשלים שיש בשוק הישראלי כדי לייצר סביבה תחרותית טובה. לא יודע אם נעשה הכל, מה זה לא יודע. אני בטוח שלא נצליח לעשות הכל מ-0 ל-100 ביום אחד. אני בטוח שנעשה הרבה דברים טובים. אני חושב שהסערה הזאת תרגע. אני לא אומר שלא יהיו מחירים אולי בטווח מסוים, קצר, בינוני. נסיים את החקיקה, התהליך הזה יירגע, כולם יראו שלא כצעקתה, הרי מה אומרים להם? רגע, אחרי הרפורמה, תחוקקו נגד נשים, למה? יש אנשים שרצים, אגב, אין הרבה, תדע לך, אני משוחח עם נגיד בנק ישראל כמעט כל יום, אין הרבה הוצאות כספים מישראל, זה קשקוש. יש אנשים מסוימים שמתעניינים בפתיחת חשבונות בחו"ל. עכשיו, למה הם עושים את זה?
כי מספרים להם שרגע אחרי הרפורמה נאסור עליהם להוציא את הכסף מהארץ, אז תבריחו את הכסף מהר. זה הזיה. את הבנקים. לא, אנחנו רוצים לעבור מהכלכלה. שנייה, נווה, בבקשה. לא, שאלה אחת בכלכלה זה, א', אם אתה בעל עסק בישראל, עם מי אתה מעדיף לפתוח אותו, עם יואב גלנט או איתמר בן גביר? לא הבנתי את השאלה. אם אתה צריך לפתוח, אם יש לך יוזמה, אם אתה צריך לבחור בן אדם ללכת איתו, עם מי אתה הולך, יואב גלנט או איתמר בן גביר? שניהם טובים. אני אוהב את כל שותפיי. מסכים איתם בהרבה דברים, יש לי גם ויכוחים איתם. אני חושב שבתוך ממשלה טוב ובריא שיש ויכוחים. צריך לזכור, אנחנו בסך הכל 7 מנדטים, אני לא ראש ממשלה, אני לא חושב שיש לי זכות לנהל את כל הקואליציה. אני חושב שאני משפיע הרבה מאוד. אבל אתה לא עונה לשאלה. אני משקיע הרבה מאוד מתוך הממשלה הזאת, בסוגיות ציוניות, התיישבותיות, ביטחוניות, מדיניות, כלכליות, של זהות יהודית, משפיעים המון. שוב, אפשר לעשות יותר, צריך לעשות יותר, אגב, נעשה יותר. גלנט טעה בטיפול שלו בחווארה? גלנט טועה עכשיו בדרך שבה הוא מנהל את האירוע בחווארה? האירוע בחווארה הוא אירוע רע, נקודה. כיוון שלמדינה היא היחידה שיש לה מונופול על הפעלת כוח, אחרת תהיה אנרכיה. אנחנו צריכים לתבוע מהמדינה לעשות יותר, ויש ויכוחים, אני מעדיף לעשות אותם בדרך כלל בחדרים סגורים, בקבינט, במקומות שבהם זה פרודוקטיבי ומועיל. יש ויכוחים על תפיסת הביטחון. לא קל לשנות 30 שנה. אתה תומך במעצרים המנהליים? של אוסלו. לא, הוא יצא נגד זה, הוא יצא נגד זה. אמרתי רגע לפני, לא, אבל אתה אמרת שצריך לבדוק את חווארה. אתה אמרת שצריך לבדוק את חווארה. מי שרוצה להבין את עמדתי, אגב, יכול לחפש בערוץ 7, שני מאמרים שכתבתי כבר לפני כמה שנים אחרי אירוע בדומה, כתבתי בדיוק את ההבחנה הדמוקרטית, החוקתית, בין איך מדינה מתנהלת מול טרור של אויב שרוצה להשמיד אותה, ויש לה סט כלים אחר שהוא בעייתי דמוקרטית, אבל הוא רע הכרחי, לבין איך מדינה דמוקרטית מטפלת בתופעות שוליים חברתיות. יש פשיעה בהמון סוגים, אבל את זה עושים דרך המנגנונים הדמוקרטיים של אכיפת חוק מסודרת. אני חושב שיש יכולות למשטרת ישראל לעשות עבודה, למצוא את מי שעוברים על החוק, ועוד פעם, מי שעובר על החוק צריך להיות מטופל, נקודה. אתה אמרת שצריך, אבל לא יכול להיות. בוא נראה מה אתה אמרת. אתה יודע, בוא נראה מה אתה אמרת בדמרקר, נדמה לי, בוא נראה את הקטע, בבקשה. אדוני השר, למה עשית לייק לציוץ של פעיל ימין, דודי בן ציון, שכתב בטוויטר אחרי הפיגוע הרצחני, את הכפר חווארה צריך למחוק היום? כי אני חושב שאת הכפר חווארה צריך למחוק. אני חושב שמדינת ישראל צריכה לעשות את זה. זאת אומרת, חס וחלילה, לא אנשים פרטיים. ודובר מחלקת המדינה האמריקאית, שנייה, דובר מחלקת המדינה האמריקאית, הגיב לך לדברים האלה היום, בוא נראה אותו, בבקשה. These comments were irresponsible. They were repugnant, they were disgusting, and just as we condemn Palestinian incitement to violence, we condemn these provocative remarks that also amount to incitement to violence. כן, מה אתה אומר? קודם כל, חבל שגם אתם חתכתם את המשפטים שאמרתי אחרי המשפט הזה אתמול, כבר שהבהרתי בדיוק באותה הנשימה, באותו הרעיון אתמול, שלשום, בדמרקר, הבהרתי בדיוק את עמדתי, הבהרתי אותה עוד אתמול בצורה יותר מפורשת. שמה, מה עמדתך? לפני שמחלקת המדינה הוציאה את הודעתה. אני חושב שאנחנו יכולים וצריכים לטפל במחבלים, בתומכיהם, בסביבתם התומכת בצורה הרבה הרבה יותר משמעותית, כיוון שאנחנו צריכים להביא ביטחון לאזרחי ישראל. אני חושב שזה ברור, שלא הייתה כוונתי שצריך לעלות עם טרקטורים ולבחוק את חווארה. כן, אמרתי שהתגובה שלנו צריכה להיות הרבה הרבה יותר חריפה. צריך להבין, כשילדים בני 13 או 14 יוצאים, לוקחים סכין ודוקרים, זה לא מפגע בודד, זה מישהו שגדל בתוך תשתית, בתוך מצע של הסתה, של אנטישמיות, של שנאת ישראל, של אלימות, ובדבר הזה צריך לטפל. אגב, אתה יודע מה? בוא נדבר על עוד דברים טובים שהממשלה. רגע, אתה אומר את זה כאילו אתה פרשן, אתה בממשלה, תיישמו את מה שאתה אומר. אני מנסה ליישם כמה שיותר, והפסקת אותי באמצע להסביר חלק מהדברים שאכן מיושמים. תראו, אנחנו העברנו 3 קריאות חוק של שלילת אזרחות ממחבלים. העברנו כבר טרומית, אנחנו מקדמים חוק של שלילת אזרחות ויכולת לגרש את כל המשפחה של המחבל. אגב, בעיניי, זה הצעד המרתיע. אני לא נגד עונש מוות, אבל זה הרבה יותר אמיתי. כשכל מחבל יודע שאם הוא יוצא לפגוע ביהודים, כל המשפחה שלו מגורשת, והרכוש מוחרם, ומועבר לפיצוי לנפגעי הטרור של אותו הפיגוע, זה דבר מרתיע מאוד. אבל צריך להוכיח שהם תמכו באירוע, לא? לא. אנחנו מקדמים, לא, זה צעד הרתעתי. אנחנו מקדמים עכשיו חקיקה שתיתן כנסות מנהליים כבדים מאוד על כל פוסט בפייסבוק שמשתף תמונה של מחבל, הלל למחבל, מרדדים מאוד את הדרישות הראייתיות, כמו שאנחנו מבינים שיש כאן אירוע דרמטי ענק שצריך לגדוע אותו באיבו, ואלה דברים טובים שהשאלה הזאת עושה, ולא נעשו דבר. סליחה שנייה, אלדד יניב, בבקשה. אלדד יניב. אני רוצה לתפוס אותך על המילה שלך, כי אני חושב שיש לך הבחנה מדויקת. יש פה קבוצה שלמה של אנשים שמפגינה, כי היא מבועלת והיא מפחדת. היא לא באמת מבינה מה הסכנה פה, ויש פה קבוצה מניפולטיבית מאוד,
חלקה רוצה לעשות קאמבק פוליטי ולנצל את זה, וחלקה לא משלים עם תוצאות הבחירות, והם מבינים את הציבור. הממשלה. למה אתה לא לוקח על עצמך לשבת עם כל ההייטקיסטים האלה, עם כל הכלכלנים האלה, פשוט לקחת מכתב מכתב, כל מי שחתום על המכתב, תיקח אולם, תזמין אותו לשיחה, תזמין את כל הקבוצה הזאת לשיחה, כי יש לך אחריות, כי כלכלה זה גם פסיכולוגיה, יש לך אחריות להרגיע, ואתה יודע לעשות את זה. אלדד, זה קורה. אני מקיים הרבה מפגשים. באופן טבעי, טוב להם שישארו מאחורי הקלעים. משני הצדדים, אני חושב, ובעיקר כדי שהשיח הזה יהיה פרודוקטיבי. אני אומר ישבת עם זה שאז יהיה לרדת לארץ? לאן זה הולך? אתה צריך כבר לחתוך. הדובר שאתה כבר יושב על האורך שלי, ולא נעים לי, וצועקים עליי באוזנייה. לאן זה הולך? אתה חושש בעקבות ההתנגשויות אתמול? קודם כל, אני לא חושש. העם הזה בחיים לא ירים יד אחד על השני. ועוד פעם, קבוצות שוליים, סהרוריות, אנרכיסטיות, יש, צריך לטפל בהם, יש משטרה שתטפל בהם. ואגב, גם היא לא תמיד עושה את עבודתה מספיק טוב, ואי אפשר, אתה יודע, זה זועק לשמיים. אתם יודעים, אני ישבתי 3 שבועות במעצר שבק, על... נחשדתי בארגון חסימות כבישים. אתמול היה יום השיבוש, נכון? השיבוש הלאומי. יום השיבוש הלאומי, ואיך התקשורת מאמצת את הטרמינולוגיה ונותנת את הלגיטימציה. באים בטענות לשוטרים. כששיבשו את החיים לכמעט 10,000 איש וגירשו אותם מהבית והחריבו להם את הבית ואת היישובים ואת מפעלי החיים שלהם, ורצינו קצת לשבש כאן את החיים כדי לעורר, כדי למחות, כדי לנסות לשנות את התוכנית, חטפנו מכות מהמשטרה, העריכו כאן מעצרים עד תום ההליכים. השב"כ היה מעורב באירוע הזה כסוכן פוליטי של, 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 של ראש הממשלה שרון, המנוח, והיום יש איזה, כן, יד רכה. אתה יודע, אני חושב שתקנו אותי אם אני טועה, לא עקבתי כוח על החדשות היום. האם היה, יש עצור אחד מהמצור שעשו אתמול סביב אשת ראש הממשלה, הוולגרי הזה? לא, האם בן אדם אחד לא. נעצר? בן אדם נעצרו, אחד נעצרו היה שניים, איזה עורך דין אחד, אבל שחררו אותם. היה איזה עורך דין אחד, נכון, באיזה כנס באילת, איך קוראים לו, שדיבר על זה, שאירו בנשק, נכון? רז, כן. רז משהו, האם הוא נעצר? האם הוא מאחורי סורג ובריח? רונן צור אמר הערב שצריך לעשות כמו לצ'אוצ'סקו ברומניה. אז הדבר הזה... עסוקים לצביקה פוגל קודם. הדבר הזה הוא באמת בלתי נסבל, אבל אני אגיד לך למה לא מוטרד. מכיוון שהרוב המוחלט של העם הזה, מימין ומשמאל, דתיים, חרדים, חילונים, אוהבים אחד את השני, רוצים לחיות ביחד, מבינים שהמדינה הזאת היא נס, מבינים שיש לנו אחריות כבדה מאוד על הכתפיים, לשמור על הנס הזה ולפתח אותו ולדעת איך להתפקח. ידידי, השאלה קצרה. את השוליים הקיצוניים, ולכן אני חוזר על הקריאה שלי לאנשי השמאל ההגונים, תתפסו אומץ. לא יכול להיות שאין אף אחד מכם, הגון, אמיץ, שקם ואומר לאנרכיסטים האלה, השתגעתם, אתם לא חלק מאיתנו, אל תשתתו לנו למחאה. יש לי שאלה ממש קצרה, בן כמה אתה הערב? 43. אני רואה... לא, רגע, רגע, אני יושב לידו, אני יושב ליד סמוטריץ', השר מקרוב, ואני רואה ש... וואנה, הזקן שלך, מה זה נהיה? זה מהאופוזיציה או מהקואליציה? מתי זה קרה? אני כאילו לא ראיתי אותך חצי שנה. אי אז, לפני 4 שנים כבר, זה התחיל לאט לאט, וכשזה מתחיל, אז... זה מה, כיוון, תסתכל, אתה רואה את זה, את הצבע הזה? רגע, שנייה, ארנון, ארנון לא שאל שאלה, תכיר את ארנון ניטיאל, תכיר את ארנון ניטיאל, הוא פאנליסט חדש שלנו, כן. שאלה לשר סמוטריץ', אתה מבחינתי כרגע נציג ממשלת ישראל. בשעה שאנחנו יושבים כאן, חנותים בז'קטים החדשים שלנו, יושב בכלא עמירם בן אוליאל. אתה דיברת על מעצרים של שבק, אתה דיברת על מושג של אחים. הבחור הזה יושב בכלא על סמך הודעות שנגבו ממנו בעינויים. הודעות שבעינויים האלה הודתה המשטרה, הפרקליטות, בית המשפט עצמו הודה שההודעות נגבו ממנו בעינויים. מה עמדתה? אני רוצה לשאול אותך בתור נציג הממשלה, מה עמדתה של ממשלת ישראל בנוגע לבחור הזה שנעמק עכשיו בכלא? אני אומר, דתי, אמרתי אותה וכתבתי אותה אין ספור פעמים. העימות, אחד העימותים הכי חזקים, קשים שלי מול בנט, כשעוד היינו יחד בכנסת ה-20, היה סביב הסוגיה הזאת. אגב, אז כתבתי את שני המאמרים האלה, שאתם יכולים לקרוא את מי שרוצה בארכיון של ערוץ 7, מאוד ארוכים. הנה ליקוי מאורות של בית משפט. מספרים לי שבית המשפט העליון שומר על זכויות אדם. זה בלתי מתקבל על הדעת. אין מחלוקת על זה שאמירם בן אוליאל עונה. אין מחלוקת על זה שאמירם בן אוליאל אמר את מה שאמר, כן, אותה הודעה, תחת עינויים. הדבר הזה צריך היה להיפסל. חבל שהוא לא נפסל, והנה ליקוי מאורות ענק. מה עושים עכשיו? אוקיי, טוב. יש פה שאלה גדולה, לא, לא, הוא חייב ללכת. יש שאלות קצרות. אין לך שתי שאלות, אני כן אגיד לך דבר אחד שחייבים לעשות לאמירם בן אוליאל. חייבים לעשות. בסדר, אני לא יודע לבטל כרגע את המשפט, צריך לחשוב מה עושים עם זה, הרי הוא הגיש בקשה למשפט חוזר, לדעתי אפילו את זה, את הצ'אנס הזה לא נתנו לו. התנאים שלו הם בלתי נסבלים. לא יכול להיות מצב שאסירי חמאס מחבלים ביטחוניים נמצאים באגפים משלהם, בסבבה, ביחד, הבן אדם הזה בבידוד מוחלט כל היום. עד לפני כמה ימים טלפונים לא נתנו לו לעשות, אין לו ביקורים, אין לו טיולים בחוץ, אין לו כושר, אין לו ספרים, אין לו לימודים, אין לו כלום.
זה דבר שהוא אולי, עיוות אולי נורא. אולי השר לביטחון לאומי יוכל לעזור בעניין הזה, כן. שאלה קצרה בשני מגזרים שאין להם כל כך לובי. קודם כל, העצמאים, העסקים הקטנים, שאנחנו יודעים ששולמים כמעט 50% מיסים, וכשכל יודעים ששלושה שותפים לאדם, שלושה שותפים לעוסק הקטן. רפח, נשמה, אנחנו לא יכולים עכשיו שתי שאלות. ומה קורה עם המורים? אני יודע שיש בעיה עם ארגון המורים. א', לגבי העסקים הקטנים, אנחנו גם מביאים שורה של רפורמות טובות. למשל, רישוי ירוק לעשר שנים באופן חד פעמי. כן, באופן אחד לעשר שנים. מה עם המיסוי המטורף? רגע, שנייה. 400,000 עסקים קטנים שפוגשים היום את רשות המיסים פעם בחודש או חודשיים, תלוי לפי המחזור שלהם, יפגשו אותה פעם אחת בשנה, דיגיטלי, בלחיצה קטנה, עם ניקוי הצעות. מהתקציב הזה? בחוק ההסדרים הזה, בוודאי. טוב, אנחנו נסתכל לך. תודה לכם. עוד לא שאלנו אותו על אביתר. לגבי ארגון המורים. על אביתר, היום פינו משם את צבי סוכות. אני חושב שזה לא העיתוי כרגע, שוב, בגלל האינפלציה וכו', אבל בגדול, אגב, התייעצנו, גם אם נגיד, היו לי מחשבות להוריד מיסים עכשיו בתקציב הזה, אני חושב שזה לא הזמן, בוודאי שצריך לעשות את זה בעתיד, נטל המס בישראל פחת בשנים האחרונות, עדיין הוא גבוה במספרים מוחלטים, וזה פחות מאוד בעבודה. לרן ארז, ואותו דבר אגב גם לסגל הבכיר באוניברסיטאות, וגם להרי, ארגון הרופאים, שלושת הארגונים שגם איתם אנחנו צריכים להתקדם, תצעדו במסלול המאוד טוב, מאוד זהיר, מאוד אחראי ומאוד אמיתי, שהלכנו בו בהסכם עכשיו עם ההסתדרות, תצעדו יחד באותו הנתיב, נסכם את זה מהר. אוקיי, טוענים שההצעה שלנו הייתה מעליבה. מילה אחרונה על אביתר. אביתר, קום תקום בעזרת השם, אנחנו בשיח בעניין הזה. אז למה לפנות? מנהלים אותו. אני חושב שהפינוי של אביתר הוא שגיאה קשה. אני דיברתי על זה עם ראש הממשלה כבר ביום ראשון בשבע בערב. אמרתי לו, אגב, אני חש בקצות האצבעות את חבית חומר הנפץ. תן לאנשים לתעל את הכעסים ואת האנרגיות, את הרצון להגיב למקומות נכונים ולא למקומות רעים כמו חווארה. שוחחתי על זה עם שר הביטחון. נפגשתי על זה היום פיזית עם ראש הממשלה, שוב, אנחנו עובדים על זה, מקדמים את זה, אנחנו מחויבים לזה, זה נמצא בהסכמים הקואליציוניים. זו כמובן גם התחייבות אגב לממשלה הקודמת, אני לא רוצה להתחייב לזמן. אני אומר לך שאני מתאמץ על זה, אני, אתה יודע מה, קורא מפה גם לשר הביטחון, הפינויים האלה מיותרים לחלוטין, לא תורמים שום דבר, מציקים, מעיקים, מייצרים חיכוכים רעים בין מערכת הביטחון לבין המתיישבים. שלא יפנה את המתיישבים, מי אביתר? שיר אותו צד. מה קרה? הוא פינה כבר את חאן אל-אחמר, הוא פינה כבר את כל המאחזים הערבים לאלפיהם שצצים בשטח כמו פריות רחת. אני רוצה להגיד בשלב הזה תודה רבה לשר האוצר בצלאל סמוטריץ' שהגיע לאולפן, ועל אחרי שתיקה מאז הבחירות, וכיבדת אותנו בנוכחותך. תודה רבה, אדוני. תודה לכם, בהצלחה גדולה.